שלום, וברוכים הבאים ללגו סטאר וורס The Complete Saga הפרק השלישי. למה אתה עושה את זה? אני לא יודעת. אמרתי. אז זאת אומרת, פיצה? למה אתה אומר דברים מטופשים? זה כמו בפרק הראשון. שאלתי אותך למה אתה אומר דברים מטופשים. טוב, באמת, כדאי שנפסיק. זה קצת מוזר. בואו נתחיל, וזה עדיף יותר. כן, מאוד עדיף יותר. אפילו יותר מקוויגון ואובי-וואן קנובי. לא יודע למה מה. לפחות אנחנו לא כאן דוקו מפלצת צעירה. כן, זה באמת היא מפלצת צעירה. אני צודק. רק עכשיו. לא, לא. אוקיי, בכל זאת. זה די מגניב. אתה יודע שקניתי פורס מהיר? קניתי ספמים, לא. זה ספמים. לא, קניתי ספמים, אבל זה זה גזרים של חיילים. לא. בוא נכיר לצופים את השדרוגים. ולכן נשים את כולם. אבל רגע, אני אראה לכם את השדרוג הזה. זה שדרוג מאוד מיוחד. תראו, אני מדליק את החרב באור, היא אדומה. יש כזה, ויש החרב סגולה. זה מוזר אם תשים גם אדומה וגם סגולה. אפשר בכלל? מעניין איך זה יצא. שמתי סגולה ואדומה. אז זה ששמתי אחרון, בעצם על זה שנבחר. אל תשים שום סטור כזה. כן, עדיף. כי זה לא יהיה פייר. כולנו יהיה אותו צבע. וגם, זה יהיה קצת מוזר. עכשיו יש פורס מהיר. הרבה יותר מהיר. הנה, גזרים לחיילים. שימו לב איך זה מוזר. אפילו אי אפשר לראות בזה. למה שזה אפשר לראות בגזרים? עדיף שאני אהיה קוויגון, כי אתה לא אוהב להיות מפלצת צעירה. לא, זה בסדר. הוא לא כל כך מפלצת צעירה. דוקו הוא מפלצת צעירה. הרבה יותר צעיר ממך. נכון. הרבה יותר, אפילו בסרט האמיתי. בסרט האמיתי עוד יותר. ולסיום? מוזר. מטבע. מטבע כחול. דארט מול! לא, למה? אובי. אובי? לא קוראים לו רק אובי. קוראים לו בוא נעשה אובי-וואן את קנובי. אפיזוד 3. בסדר. לא שלב נגד אנקן. לא, נגד גנרל גריביוס. כן, שזה שלב די קל. כן. אני רוצה להיות אייל. בסדר, הפעם נבחר יותר. או שאולי לא. בסדר. לא, תהיה בובה פט. למה, אתה רוצה להיות ג'אנגו פט? כן. אני אהיה ג'אנגו פט. איפה בובה פט? הנה בובה פט. לא, אין לי כבר. מה זה? אתה לא יודע איפה בובה פט? לא שמת לב? באחד יש הרבה יותר שחקנים משתיים, נכון? היי, קיבלנו אחד ג'די שלא מכיר. מוזר. למה אמרתי את זה? למה ראש גבוה? למה לא ראש גבוה? כמו בפרק 2. באתי לו כמו איזה טמבל. מוזר. מה, אפשר לעוף עכשיו הרבה זמן? אפילו אם זזים? לא. בסדר. רק את הוידאו גיים. שונא שהוא עושה קפיצת ג'דיים. למה אנחנו לא יכולים? אנחנו לא ג'דיים? לא. למה אנחנו כשאנחנו גנרל גריביוס לא יכולים לעשות קפיצה כזאת? כי זאת קפיצה ענקית. וגם, איך סילוס יכול לעשות קפיצה כזאת גדולה? ג'די שאני לא מכיר. קוראים לו קיט. אני רוצה שיהיה אותו לאח שלך. אני רוצה שיהיה אותו לאח שלך. ולגו אמיתי. לא, תראה. אי אפשר לעשות. מתקיף, לוחץ רווח, לא עושה כלום. למה זה אוטומטי? למה אני בת אנדרואיד? זה היה מוזר. אני רוצה להרוג אותך פיצה. אוקיי, הפעם עדיף שלא נהיה ג'אנגו פט ובובה פט. וגם לא ראיתי את השלב הזה די. מה? גם נהיינו כל כך טוב בשלב הזה די.
אוקיי, אז איזה שלב אתה רוצה? תחליט אותה, אבל לא נגד. לא נגד אנקין. ממש לא. רוצה נגד קנגורו? אוקיי. לא, בשלב הזה, נו, לא שלב נגד קנגורו מהזה. שלב, נו, זה שאנקין רואה אותו. נו, זה בשלב 2. אוקיי. אוקיי. זה בסטורי? לא הפעם. אולי בפרק הבא. פעם... לפני שנעשה עוד פעם את הפרק הבא, ולא נהיה אייל. כן, לא נהיה. אולי בפרק הבא נעשה האלה שלך. פעם... יאללה! לא יותר מדי חזק. ואולי תהיה אובי-וואן מסרט אחד. אוקיי. בזה בא להיות קוויי-קון. בסדר. אתה לא רוצה להיות הוא, נכון. טוב. אל תראו. לוק, אני המאמן של המאמן שלך. אני מאמן של המאמן של המאמן שלך. האמת היא שאנקין הוא לא המאמן שלי. כן, אלא אובי-וואן. אז אני מאמן של המאמן שלך. לא, האמת היא שזה יודה. אז אתה לא מאמן שלי בשום דבר. אבל אני עדיין... לא, זזל איתך גנרל גריביוס. האמת היא שאני לא רוצה להיות לוק. למה? אתה להיות מישהו אחר? קוויי-גון? לא, כן. אני... אתה תהיה קוויי-גון, אבל אני אהיה מישהו אחר. גם אני קוויי-גון. אבל זה לא משנה. איך אמרו? לא משנה. נעשה אותו שלב. אתה קוויי-גון. לא! שואל ככה. אני לא יכול להיות המאסטר שלך, כי אנחנו לא יודעים מי הוא, אני אהיה... לא פנו. אומרים שלא פנו. פנו, סתם. אני אהיה... אני לא רוצה להיות פה. עוד שבוע. לא. כי זה הייתה... צ'סקית. מה? צ'סקית. איפה פיקית? סליחה. לא, אני לא רוצה להיות... קאונט דוקו. לא. קאונט. אני לא רוצה... הוא שעיר מדי! בשביל להיות הוא... זה מוזר. מאוד מוזר. למה אני הולך לפי הקצב שנשאר? אוקיי. מי כדאי להיות? יש 800 במצלמה, נכון? את מה? את כל מה שאתה אומר. נכון? פיתה. אני הרוח של התלמיד שלך. אולי די, אתה תקבל כפה. עוד סידוס לא הרג את ג'ימבו שמן. אין ציניוס בעולם האמיתי. אני יודע. אמרתי שזה... למה אתה יש לי חרב כחולה? למה בכל הסרטים יש לי חרב כחולה? אז זה איתך גנרל גריביוס. עוד פעם. חוץ מבסרטון בשלב הזה שנתפסת. הלכה. נתפסתי על קארו. לא, אני סתם צוחק. לא באמת נתפסתי על קארו. מה זה נתפסתי על קארו? מה זה נתפסתי על חם? מה זאת אומרת חם? מה, זה רותח? אבל אני יודע איך עולים לפה חזרה עם יורדים. ככה עולים. לפחות עשיתי שדרוג שהרעים מביאים כסף. עכשיו שמתי את השדרוג של קצת ג'לאי בחוץ. פיצה. למה אתה אומר את זה? כי סלוקן דוגן דניאל. מוזר. אני אעשה את זה, אתה תישאר למטה. אמרתי לך להישאר למטה. תודה. שיגרתי. אני שיגרתי את עצמי. למה אני למעלה? אל תהי פוצי מוציא. מה אמרת? פוצי מוציא. פוצי מוציא.
למה אתה חזרת לכאן? אנחנו כלואים. אולי לא. ביי. ביי, כלום. ודי כלואים. זה ההמשך לכלום. לא לכלום עצמו, פשוט, לא יודע למה. אין לך גדולה. מעלית ענקיסטית. בקוד יש לי פיצה. ביי ביי. ביי ביי, באתי טרויץ. תקבל לחנים על זה. האמת היא שלא נראה לי שהצופים שומעים, אבל שיהיה. לפחות אמרת לי. פיצה. אל תלך לשם. תלך לשם. לא לפיצה. בטלטוס. איפה אני? בטלטוס. הנה פוס. בטלטוס. די. תקלץ ג'דייט. תקלץ ג'דייס. תקלץ? מה זה תקלץ? תקלץ. או, המלחמה נגד דוק. שאנקן הורג אותו. כן. התלמיד שלי לא. אבל אני מפסיד מולו. לעזאזל! לפחות אני רוח. היי, הוא לא יכול לחשמל אותי. אני רוח. אוי. יש לו סנטרים כאלה גבוהים. יש לו סנטר גבוה. הוא מחשמל אותך. אז... למה הוא עושה ככה כל הזמן? כן, כי זה התנועה שלו. יש אחר של עקומה? לא. פשוט זה התנועה שלו. הפעם אני הרגתי אותו. האמת היא שזה היה אני. יודע. בגלל שהוא חשמל אותך. אני הצלתי אותך. שנייה. חכה. אל תיכנס לשם. בסדר? בואו רגע. לא, אל תהיה כאן. צא החוצה. תראה. כאילו, אל תיכנס. תראה, כאילו זה משהו שצריך לעבור. כאילו זה דרוידיקה שצריך לעבור. אבל יאללה, חוזר אותו. אוי לא. ביי. הלכתי מכאן. איזה איזה באסה. כמעט באסה. זה אתה? כן. איזה באסה. לפחות אתה יכול לעקוף אותי כי אני רוח. אנחנו יכולים גם להיות שלום. כדאי ש... כדאי שיהיו. זה עצר, אבל עכשיו לא כדאי לנו ללכת אחורה. לא, זה לא ידרוס אותנו. אבל איך זה יכול לדרוס רוחות? באמת, זה יכול לדרוס. זה מוזר. כן, רוחות אפילו יכולות למות כשהן נופלות. חשבתי שרוחות לא יכולות למות בכלל. כזה. עשינו זה מישהו כזה. אופסי. מה זה היה הכל הזה? עשינו את זה רק בשביל להשיג כסף? כן. אוקיי? אל תבואו. מה ככה? יש לה לאכול. זה כאילו עושה גרפס כשהוא צרוד. גרפס צרוד. אוקיי? בום. זה היה בשביל כסף. היה אמור להיות שם מיניקיט, אבל זה תקרה. זה אמור להיות בשביל מיניקיט. כן, אבל במקום זה... שומרים. רוצים להתקיף רק אותך, אבל אני בכל זאת. בלי ראש הם עדיין חיים. כי זה מוזר. ואין כאן אף אחד. יש כאן מישהו. מטומטם. מין. בטלדרוידים. כן. בטלדרוידס מטומטמים לגמרי אמרתי. לגמרי. אוקיי, ניפגש בפרק.